يلا مسقف قديمه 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 كروين قديمة טוב, טוב! ביתה, טוב!
משגב. יאללה תמיר, הגעת. טוב תמיר, יפה. טוב, טוב מאוד. כל הכבוד תמיר. מה? מה נו? גבולות וההתרוצצות שלו וההסתכלות והשיפוט שפשו אותו. טוב יאלי! יש לך! שער בירנבך, לשער, שלך. זה לא 9 מטר, בכלל זה לא 9 מטר. זה לא 9 מטר. טוב! טוב! יופי של נגיחה, אריאל, כל הכבוד! בירנבך, הגבהה מצוינת! יאללה תמיר, לך, קדימה, מתקדם! כל הכבוד, איתן! רגע, אירן, אל תתחיל עוד מתקר! סבבה. טוב! מה? איזה נבדל! איזה נבדל! וואי, זה היה כל כך יפה. ארז, כל הכבוד, ארז! היי! יאללה תמיר! לא בטר, טוב מאוד! טוב, פרס! טוב! אמרנו שגם פוקסים נחשבים, מה? שלושה ארכם? היום זה קריאה לי איזה פה. בסדר גמור! תקים! אחד, אחד עושה... טוב! יפה, יפה, אריאן, יפה! טוב, יאללה, תמיר, יאללה! יאללה, תמיר, יאללה! О, в шире беги, да, в шире. Молодец. כל הכבוד, יובל, כל הכבוד! טוב, יאלי! טוב, יאלי, כל הכבוד! טוב יובל. יובל. גם נדים.
יופי אורז! טוב מאוד, טוב מאוד! הלאה! וואי, מה הוא עושה? עצור! זה כל... מה, למה? יאללה תמיר ביגי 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 קדימה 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 דרפנר איתך דרפנר איתך ביגי יאללה יאללה נו נו דרפנר איי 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 מה אתם פוצים? בבקשה, אמרת שזה נפוס. יאללה, מסגב! יאללה, מסגב! טוב, תמיר! יאללה, קדימה, אוריה! טוב, טוב, טוב.